התמונה הזאת עוד פעם. בסדרות ראינו את הממד, שדרך החלון, חלון הברזל, המתכת הזה, חדרו לסיסים ופגעו בעצם בעידו, והרגו אותו. ואנחנו מנסים להבין, כי הרי כל החדר הזה, כל הממד הזה אמור להיות כזה, שרסיסים לא חודרים דרכו. ואיתנו דוקטור ברוש ממכון התקנים, אנחנו רוצים לשאול אותו, אולי הוא יודע להסביר לנו מה קרה שם, אולי יש שם איזו תקלה, אולי משהו לא עמד בתקן. דוקטור בני ברוש, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. יש לך הסבר לאירוע הזה? כן, יש פה צירוף נסיבות מאוד מאוד מצער שקרה כאן. מכל המערכות, מאז שאנחנו בונים מרחבים מוגנים 30 שנה במדינת ישראל, זה אירוע תקדימי למיטב ידיעתי. מה שקרה פה, אנחנו, כשיש פיצוץ של ראש קרבי, נוצרים המון המון רסיסים עם איזושהי התפלגות סטטיסטית, מעטים מאוד מביניהם עם אנרגיה מאוד חזקה, גם של מסה גדולה וגם של מהירות, שיכולים גם לחדור את חלון הפלדה הזה. יש כאן צירוף נסיבות שגם הרסיס הזה הצליח להגיע בדיוק לחלון מתוך המון מאות ואלפי רסיסים אחרים, דווקא הוא זה שהגיע, הוא גם פגע בחלון, וגם אחרי זה המשיך בדרכו, ובמקום לפגוע באחד הקירות או התקרה, הוא גם פגע לצערנו פגיעה נוראית בילד, שזה צירוף מקרים מאוד מאוד לא טוב. מה שקרה כאן בנוסף, שהפגיעה לא הייתה, כמו שאנחנו רגילים בדרך כלל במרבית הפגיעות, בקרקע או ברחוב, ואז הרסיס מספיק שאנחנו קובע שנייה ומעלה, עולים למעלה, הרסיס עולה למעלה ואז הוא מכוון כלפי התקרה. פה הרסיס פגע במבנה השכן ולכן הזווית שלו הייתה הרבה יותר קטלנית, אבל החלון הזה עושה עבודה נהדרת, כי, ואנחנו מחויבים לסגור אותו בזהירות, הוא פשוט מגן עלינו והוא פשוט מציל חיים, וגם הרסיס שעובר אותו הוא אמור להיות הרבה, אחרי החדירה הרבה יותר חלש ועם אנרגיה הרבה יותר קטנה, ככה שתסכן אותנו פחות. אז רגע, הפגיעה ישירה, לא ישירה, איך מחלקים פה את ה... השאלה מצוינת, הפגיעה, קודם כל מה שאני, מהנדסי פיקוד העורף מתחקרים את זה והכל, אבל מהמידע שלי, הפגיעה הישירה הייתה במבנה סמוך. בפגיעה במבנה סמוך נוצר עדף ונוצרים רסיסים, הטווח של הרסיסים יכול להגיע למאות מטרים, ורסיס אחד כזה לצערנו פגע בדיוק בדיוק בחלון, אז הפגיעה הישירה היא לא של הפיצוץ בממד הזה, אלא פגיעה של רסיס. מדהים. טוב, אז אתה אומר זה מקרה נדיר, ויש פה הצטברות של דברים שצריך עוד לחקור, בגדול אתה אומר זה לא אמור לקרות, בגדול. זה לא אמור לקרות, לצערנו אנחנו לא יכולים להבטיח במאות אחוזים שזה לא קורה, אבל זה באמת נדיר. המרחב המוגן והחלון הזה הם פשוט מתקנים מצילי חיים, אנחנו מחויבים להגיע לשם, אם אנחנו שם אנחנו מוגנים ברמה מאוד מאוד גבוהה, אם אין לנו מרחב מוגן ואנחנו אפילו נמצאים בתוך מבנה, אבל לפי הנחיות פיקוד העורף אנחנו כבר מוגנים ברמת מאוד גבוהה, אם אנחנו במרחב מוגן תקני, וכל האביזרים במרחב המוגן הם תקניים, הם מפוקחים על ידי המדינה ועל ידי מעבדות בדיקה ומכון התקנים, גם המוצרים וגם באתרי הבנייה בשטח, גם הבטון וגם החלון הזה, ואם אנחנו שם והחלון הזה סגור, אנחנו יכולים באמת באמת להיות שקטים, על אף המקרה המאוד מאוד מצער הזה. אוקיי, דוקטור בני ברוש, תודה. מכון התקנים כמובן. תודה רבה.